טוב, זה סיום העבודה. אתם זוכרים שהיה פה חורים ושברים. הדבקתי, התאמתי תיאום צבע שיהיה באמת דומה. זה נראה מאוד מאוד חלק ויפה. וזה באמת נראה יפה מאוד. לפי דעתי, זה די השתלב. זה לא רע בכלל. אין את כל החורים, אפשר לדרוך את זה וכו'. הנה גם במדרגה הזו שהיה פה חור גדול, אתם זוכרים, תיקנתי. זה אותו צבע פרגמון, זה כמובן לא יגיע לרמה של 100% מן הסתם. יהיה קצת שוני כי זה פלאי, זה תיקון. אבל זה תיקון שדי דומה מרחוק, שימו לב, זה די משתלב לעין. כאילו מי שבא מרחוק הוא לא שם לב שתוקן, זה נראה יפה סך הכל. זה יפה, בטיחותי ונקי ומאוד נחמד.